אבל יש ברוך השם בערך 60 אלף ילדים, 1,200 סניפים. זה סניף של ילדים בבית 60 אלף ילדים שבאים כל שבס ללמוד עם ה 60 אלף בכל הארץ. 60 אלף ילדים באים ללמוד כל שבס בירושלים, בבני ברק, בירוחם, בדימונה, והם בבית קל, ליד ירושלים. זה סניף של כמה ילדים, הרב שטמפר, הוא ה... אנחנו 300 ילדים, 300 ילדים, והם הילדים המצוינים שנבחרו לבוא לקבל ברוכה מהראש השיבה. הם רוצים להיות תלמידי חכומים. או, הנה. הלוואי וכולם יהיו תלמידי חכמים. זה אחרי זה הרב יברך, אוי, שים על השולחן, יופי, כל אחד עובר, נותן יד לרב. איך הצלם שלנו, יופי. כל עם השם נביאים. הרב אומר שמשה רבינו מי ייתן וכל עם השם נביאים. אמן. יופי, הנה בבקשה. ברכה להצלחה. מי שנתניה יוצא החוצה כדי שנוכל להתקדם. בבקשה, בהצלחה. או, בהצלחה. הנה פתק עוד דבר. בהצלחה. בהצלחה, תצליח, או, הנה גם הוא יגדל תמיד חכם בעזרת השם. כולם יגדלו יראי שמיים ויצליחו בכל אשר יפנו. אמן. כל דבר טוב, נכון? נשים וזאת, תהיה דרגו תזך. או, בבקשה, בבקשה. או. יופי, מי עוד ניגש? יש את... בהצלחה, בהצלחה. שבא נותן ברכה. מי שניגש מצווה, מי שניגש מצווה, שהיא תלידה כזאת. זה הבן שלך? כן, עוד שבועיים בר מצווה. הוא עוד שבועיים בר מצווה, הוא רוצה ברכה. תהיה את המתחכם ויראי שמיים. וזה המנהל של הסניף, הוא ממש במסירות נפש. הוא רוצה ברוכר, מבאי בי זה צירזר שוור. בוס? מויסה לנפש? מוס מירוף עין, עין זה ארץ יחסי, מוס מירוף עין, עין זה כמו סוג. המון מסירות נפש, עוד גימי את המייסטי שבשלופתי. או, משיב את ברוכה, מה קטע במיצה ו... לבי בגיעת הקינדון, זה שווה צוגי פוניימות, זה הרבה את הברוכה, זה לא לייפן. אה? שתלך טוב בעזרת השם, או. אה, ברכה. אה, יהושע בן אסתר. אברהם יהושע בן אסתר. או, לזיווג, או. בבקשה. יש לה? אסתר בסרוכל, תרפו יש להם. מן. או. בבקשה. מלמד תינוקות, אם אפשר לתת ברכה. המלמד תינוקס. בירושלים, בירושלים. הילדים לא יקפצו לו באמצע הלימוד, הם שיקשיבו. תזכו, שיהיה ירד שמיים. שיהיה להם ירד שמיים, הוא מבקש. גם למלמד שלהם. ניגשת? ניגשת. מי שניגש יחכה בחוץ.